שלום שפיר אברמוב. שלום. אוהב סיפורי תנ"ך? כנראה. יצירות האומנות שלך הן פיסול בשיש, מדויק, ברמות שעד שלא רואים קשה להבין. נכון. ספר לי על תהליך העבודה. תהליך העבודה הוא מתחיל קודם כל בבחירת נושא. תחקיר. תחקיר מאוד מאוד ארוך, ובגלל שאני עובד על נושאים תנ"כיים דתיים, אני יושב גם עם רבנים לפני זה. ואחרי שאני אתה מוצא... מקבל אישור מהם? בטח. מה קורה כשאין אישור? לא עושה. קרה פעם? כן. על מה לא קיבלת אישור? רציתי לעשות את עגל הזהב, שזה ניתן לעשות פסל גדול יפה. אמרו, פשלות שלנו לא צריך לפסל. שני רבנים לא מרשים. אומרים, יש דברים אחרים. אז ספר לי על הטכניקה, על תהליך העבודה. בחירת נושא, אחר מכן לחפש שיש שיתאים לזה, ופה בארץ מעט מאוד, קשה מאוד, אז אני מביא מחול, מסביב לעולם. זה קשה, זה כבד, זה... אתה עובד בטכניקה של גריעה, זאת אומרת מגוש אחד מאוד גדול, כן. נוצרת... נכון, גושים 500 קילו, 400 קילו, 600 קילו. וואו. זה... בוא נראה רגע את העבודה שלך, הכותל, ואני רוצה שתספר לי. ספר לי על הכותל. הכותל הוא אבן מיוחדת, זה אבן אוניקס שהיא שקופה. ואני שילבתי מאחור התאורה. עכשיו זה כותל אחד על אחד. כל אבני הכותל צולמו, כל 4 ביחד, ולפי זה כל חריץ וכל קמת וכל חור שיש בפסל, יש בכותל. אני לא מאמינה שאתה אחד לאחד. אחד לאחד. זה סבלנות, זה 8 חודשים של עבודה, אבל זה אחד על אחד. זה האמינות, זה מה שחשוב בעבודה הזאת. צילמת את הכותל, כל 4 אבנים? כל 4 תמונות, וחיברנו הכל ביחד, וישבתי מול... מה הגודל של העבודה הזו? 1.80 מטר. ויש הרבה יותר גדולים עבודות. בוא נראה את עבודת שברים ותקומה. זה לזכר 6 המיליונים. יש 6 קנים שהם 6 שופרות, שזה מסמל כל אחד 1,000,000 נספים של השואה. יש בתוך כל שופר, כמו נר נשמה, יש אור שדולק, ושברים, גם השופר וגם השבר שהיה לנו בעם היהודי, והתקומה, קמנו מאחורי זה. אני במשא ומתן, אולי זה ייכנס ליד ושם. אין הרבה פסלים שמפסלים בשיש את סיפורי התנ"ך. מעט מאוד. בעולם אין בכלל הרבה פסלים. ציירים מלא. זה קשה. תראי, מי שצריך לעבוד 1.5 שנה על פסל, יצטרך להתפרנס ממשהו. ויש לך את האוסף הכי גדול בעולם. האוסף הכי גדול בעולם בסיפורי תנ"ך בפיסול. איפה מוכרים את זה? קשה מאוד למכור את זה. כי אין לזה מחיר. אין לזה מחיר, זה יחידי בעולם. אתה אומר 1.5 עבודה. כן. אי אפשר לעשות לזה יציקות. לא, לא. זה קשה מאוד. אז איפה אתה מציג? איפה אפשר לראות את זה? הייתה לי תערוכה גדולה בבית העיתונאים בבית סוקולוב במשך חודש ימים. ואצלי בבית יש לי זה כמו מוזיאון, זה 4 קומות, זה בסביבות 40 יצירות, זה לא 1-2. ואפשר להתעמק ולהתעכב על כל יצירה? פיתחתי שיטה משלי שאני עובד באבן. מה? בסופו של דבר אני עובד עם כלים של רופא שיניים. מה שטוב לשיניים טוב לשיש. זה ביהלום, ואבן מוריד רק יהלום. המון סבלנות, צריך הרבה מזל שזה לא יישבר. למה זה, אם זה קורה משהו, אני שם את זה בצד, מתחיל אחד אחר. למה אין דבק שיש? רואים את זה וזה לא זה. אפשר ללטש אחר כך משהו? זה הייחודיות של העבודה שלי. אתה לקראת הסיום של העבודה, פתאום החליקה היד, אשתך התקשרה, ביקשה משהו. וזה קרה לא פעם אחת.
עשיתי כד, בתחתית הכד מבנה הכנסת, ומעל לזה בצד אחד בן גוריון ובצד אחד הרצל שחלמו ויזמו, באמצע הדרך נשבר הכד. שמתי את זה בצד, הבאתי אבן אחרת, עברו 4 חודשים עבודה. אחד אחר, אבל זה הצליח. כמה סבלנות יש לך. זה מיוחד, כן. יש לך המון סבלנות. אשתי לא חושבת ככה, אבל זה בסדר. שפיר אברהמוב, ריתקת אותנו, יש לנו כאן ספר עם העבודות שלך. תודה רבה לשניכם.